שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. בוקר טוב. הגננת זה הגן. הגננת זה אבא, התבלבלת? אורה. די. בוקר טוב יוזי שלנו. איזה ביי. יום היום? היום שישי. היום יום חמישי, אבל איזה יום? ראשון. היום הראשון. ראשון בכיתה א'. נכון. בוקר טוב. דנה קמה קמה דנה, חנה קמה קמה חנה.